מאמר הערבות, אות כ"ב, וזהו שמסתייע רבי אלעזר ברבי שמעון מהמקרא, וחוטא אחד יאבד טובה הרבה. כי כבר נתבאר לאל באות כ', אשר הרגש התפעלות המגיע לאדם בעסק המצוות בין אדם למקום, הוא שווה לגמרי אם הרגש ההתפעלות המגיע לו בעת עסק המצוות שבין אדם לחברו. כי כל מצוות מחויב לעשותם לשמה, בלי שום תקווה של אהבה עצמית. כלומר, שאין שום הערה ותקווה חוזרת אליו, על ידי טרחתו זו, מתשלום גמול, או כבוד, וכדומה. אשר כאן, בנקודה הגבוהה הזאת, מתחברים אהבת השם ואהבת חברו לאחת ממש. נמצא שהוא פועל בזה שיעור מסוים של התקדמות, באסולם של אהבת זולתו, בכל בני העולם בכללם. כי מדרגה זו, שאותו היחיד גרם במעשיו, אם מידה גדולה או מידה קטנה, סוף סוף נמצאת מצטרפת לעתיד. בהכרעת העולם לכף זכות. כי גם חלקו הוכנס ומצטרף שם להכרעה. כנ"ל במשל של שוקל סומסומין בעושה עבירה אחת, שמשמעה שלא יכול להתגבר ולכבוש את האהבה העצמית המזוהמת. בעל כן פרץ בגניבה וכדומה. אז אנחנו באות כ"ב במאמר הערבות. וזהו שמסתייע רבי אלעזר ברבי שמעון מהמקרא וחוטא אחד יעביד טובה הרבה. כי כבר נתבאר לעיל אשר הרגש התפעלות המגיע לאדם בעסק המצוות בין אדם למקום הוא שווה לגמרי עם הרגש ההתפעלות המגיע לו בעת עסק המצוות שבין אדם לחברו. כי כל המצוות מחויב לעשותם לשמה, בלי שום תקווה של אהבה עצמית. כלומר, שאין שום הערה ותקווה חוזרת אליו על ידי טרחתו זו, מתשלום גמול או כבוד. וכדומה. אשר כאן, בנקודה הגבוהה הזאת, מתחברים אהבת השם ואהבת חברו לאחת ממש. נמצא שהוא פועל בזה שיעור מסוים של התקדמות בסולם של אהבת זולתו בכל בני העולם בכללם. כי מדרגה זו שאותו היחיד גורם במעשיו, עם מידה גדולה או מידה קטנה, סוף סוף נמצאת מצטרפת לעתיד בהכרעת העולם לכף זכות, כי גם חלקו הוכנס ומצטרף שם להכרעה. כנ"ל במשל של שוקל סומסומין בעושה עבירה אחת, שמשמעה שלא יכול להתגבר ולכבוש את האהבה העצמית המזוהמת, ועל כן פרץ בגניבה וכדומה, שנמצא מכריע את עצמו ואת העולם כולו לכף חובה. כי בגילוי זוהמתה של אהבה עצמית, הרי הטבע השפלה של הבריאה חוזרת ומתחזקת, ונמצא שהוא גורע שיעור מסוים מתוך ההכרעה לכף זכות הסופית, בדומה כמו שאחד חוזר ונוטל מן הכף מאזניים אותו הסומסומין היחידה שחברו הניח שם, שנמצא אשר בשיעור זה חוזר ומגביה מעט את הכף של חובה למעלה, ונמצא שהוא מחזיר את העולם אחורנית. וזה אמרו, וחוטא אחד יעביד טובה הרבה, שבשביל שלא יכול להתאפק על תאוותו הקטנטנה, גרם לדחיפה אחורנית לרוחניותו של העולם כולו. אולם, מתוך ירידתה של טבע הבריות עד לדיוטה התחתונה, כמבואר לעיל, שהיא עניין אהבה עצמית, השולטת שליטה בלי מצרים על כל האנושיות, לא היה שום דרך ומבוא לבוא במשא ומתן עמהם ולהבינם שיכריעו ויסכימו. לקבל על עצמם, אפילו בהבטחה בעלמא, לצאת ממסגרתם הצרה אל העולם הרחב של אהבת זולתו. מלבד האומה הישראלית, אשר מכוח שהקדימה להם השעבוד למלכות הפראית של מצרים, ארבע מאות שנה, בייסורים גדולים ונוראים, ונודע דברי חז"ל שאמרו, מה מלח ממתק את הבשר, כן ייסורים ממרקין עוונותיו של אדם. דהיינו, שמביאים אל הגוף הזדקחות גדול. בנוסף על זה שהזדקחות אבותיהם הקדושים עמדה להם, שזהו העיקר, כמו שמעידים על זה כמה מקראות שבתורה. ומכוח בית הקדמות האלו, נעשה אז מוכשר לדבר זו, דעל כן מכנה אותם הכתוב בעת ההוא בלשון יחיד, כמו שכתוב, ויחן שם ישראל נגד ההר. ופרשו חז"ל, כאיש אחד בלב אחד, מפני שכל יחיד ויחיד מהאומה הסתלק את עצמו לגמרי מאהבה עצמית, וכל מגמתו היה רק להועיל לחברו, במשמעות המצווה של ואהבת לרעך כמוך. ונמצא שנתלכדו יחד כל היחידים שבאומה ונעשו ללב אחד ולאיש אחד, כי רק אז הוכשרו לקבלת התורה. כן, אנחנו בעוד כ"ד. ולפיכך, מתוך ההכרח האמור, ניתנה התורה בעיקר, בייחוד לאומה הישראלית. שוב, ניתנה התורה בייחוד לאומה הישראלית. גזע אברהם, יצחק ויעקב בלבדה. כי לא היה מקום אפילו להעלות על הדעת ששום זר ישתתף עימה. אמנם בגלל זה הותקנה ונעשית אומה הישראלית כמין מעבר שעל ידיהם יזרמו ניצוצי ההזדככות לכל מין האנושי שבעולם כולו. באופן שניצוצי ההזדככות הללו הולכים ומתרבים יום-יום כדמיון הנותן לאוצר עד שיתמלאו לשיעור הנרצה, דהיינו עד שיתפתחו ויבואו לידי כך שיוכלו להבין את הנועם ואת השלווה השרויים בגרעין של אהבת זולתו. כי אז יבינו להכריע את כף הזכות, ויכניסו את עצמם תחת עולו יתברך, והכף חובה יתבאר מן הארץ. עוד כ"ה עתה נשאר לנו להשלים מה שביארנו בקונטרס הקודם, מתן תורה. שמשום זה לא ניתנה התורה לאבות, משום שהמצווה של ואהבת לרעך כמוך, שהיא הקוטב של התורה כולה, אשר כל המצוות מסבבות עליה, כדי לבערה ולפרשה, הנה איננה ראויה לקיימה ביחידות, זולת בהסכמה מוקדמת, של אומה שלמה, ועל כן נמשך הדבר עד צאתם ממצרים, ונעשו ראויים לקיימה, ואז נשאלו מקודם אם כל אחד ואחד מהאומה מסכים לקבל על עצמו את המצווה הזאת, ואחר כך שהסכימו לדבר, ניתנה להם התורה. אולם עדיין צריך לבאר היכן מצינו בתורה שנשאלו בני ישראל שאלה זו ושהסכימו לזה קודם קבלת התורה? אז אנחנו באות כ"ו. ותדע שהדברים האלה מגולים בעליל לכל משכיל בהזמנה ההיא ששלח הקדוש ברוך הוא לישראל על ידי משה רבנו קודם קבלת התורה. כמו שכתוב, ועתה, אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי, והייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל, ויבוא משה, ויקרא לזקני העם, וישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווה השם, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו, כל אשר דיבר השם נעשה. וישב משה את דברי העם אל השם. כן. הנה לכאורה הדברים אינם מותאמים לתפקידם. כי השכל מחייב, באם אחד מציע לחברו איזו עבודה לעשות, ורצה לשמוע הסכמתו, הרי הוא צריך לבאר לו דוגמה ומעין של תוכן העבודה ההיא, וגם שכרה, אשר אז נמצא מקום למקבל לעיין בה, אם למען, אם להסכים. וכאן, בבית מקראות האלו, אין אנו מוצאים לכאורה לא שום דוגמה של העבודה, ולא שום שכר חלף העבודה. כי אומר, אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי. ואינו מפרש לנו לא את הקול, ולא את הברית, על מה שיכולו. אחר כך אומר, והייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ, שאינו מוכח מתוכו אם הוא מצווה עלינו, דהיינו להתאמץ להיות סגולה מכל העמים, או הוא הבטחה טובה אלינו. גם יש להבין, הקשר שיש כאן לסיום הכתוב, כי לי כל הארץ. אשר גימל התרגומים אונקלוס ויונתן בן עוזיאל והירושלמי נדחקים כאן לתקן את הכתוב הזה וכל המפרשים רש"י ורמב"ן וכולי והאיבן עזרא מביא בשם רבי מרינוס אשר כי הזה הוראותו אף על פי ויפרש והיתם לי סגולה מכל העמים, אף על פי שלי כל הארץ, ולזה נוטה גם דעתו עצמו. אולם, פירושו זה אינו מותאם עם חז"ל שאמרו כי משמש בארבע לשונות, או דילמה אלא דהה, והוא עוד מוסיף לשון חמישי. אף על פי. ואחר כך מסיים הכתוב, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. וגם כאן, אינו מוכח מתוכו אם הוא מצווה וחובה להתאמץ בדבר זה, או הוא הבטחה טובה. גם מילות הללו, ממלכת כהנים, אין לו פירוש. ואין לו חבר בכל התנ״ך. ובעיקר צריך להגדיר כאן על כל פנים איזה הבחן בין ממלכת כהנים ובין גוי קדוש. שהרי לפי המשמעות הרגילה של כהונה, הרי זו בחינה אחת עם קדושה. וממילא מובן שממלכת שכולה כהנים, הרי זה גוי קדוש. אם כן, המילות גוי קדוש מיותרים. עוד כ"ז. אולם על פי כל אותם הדברים שבארנו מראש, מראש המאמר עד כאן, מתבהרים הכתובים על מתכונתם כתפקידם הראוי להיות לדמות משא ומתן של הצעה והסכמה. דהיינו, שמציע להם באמת בדברים האלו כל צורתה ותוכנה של עניין העבודה של התורה ומצוות ואת כל מתן שכרה הראוי להישמע. כי צורת העבודה שבתורה ומצוות מתבטא בכתוב ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. כי ממלכת כהנים פירושו שתהיו כולכם, מקטון ועד גדול, כמו כהנים. דהיינו, כמו שהכהנים אין להם חלק ונחלה ושום קניין גשמי בארץ, כי השם הוא נחלתם, כן תהיה כל האומה מסודרת בכללה, באופן אשר הארץ וכל מילואה כולה מוקדש להשם יתברך. ואין לשום פרט לעסוק ביותר, רק כדי לקיים מצוות השם יתברך, ולמלא את צורכי זולתו, שלא יחסר לחברו כלום ממשאלותיו. באופן שלא יהיה לשום פרט לדאוג מה לצורכי עצמו, שבאופן זה נמצאו אפילו העבודות של חולין, מקצירה וזריעה וכדומה, נבחנים ממש בדוגמת עבודת הקורבנות שהכוהנים היו עושים בבית המקדש. כי מה לי העסק במצווה של הקרבת עולה להשם, שהוא מצוות עשה, ומה לי אם מקיים המצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. ונמצא שהקוצר שדהו כדי להכיל לזולתו, דומה כעומד ומקריב קורבן להשם. ולא עוד שהסברה נותנת אשר המצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך הוא עוד יותר חשוב מהמקריב קורבן, שום משום מה שהוכחנו לעיל. אבל עדיין אין זה גמר הדבר, כי כל התורה והמצוות אינם נתונים, אלא לצרף בהם את ישראל, שהוא הזדקחות הגוף, אשר אחר כך יזכה בגללם את השכר האמיתי, שהוא הדבקות בו יתברך, שהוא תכלית הבריאה. והנה השכר הזה מתבטא במילות, גוי קדוש, שעל ידי הדבקות בו התברך נעשינו קדושים, כמו שכתוב, קדושים תהיו להשם אלוקיכם, כי קדוש אני השם מקדישכם. והינך רואה שבמילות ממלכת כהנים מתבטאת כל צורת העבודה על כותבה של ואהבת לרעך כמוך. דהיינו, ממלכה שכולה כהנים, שהשם הוא נחלתם ואין להם שום קניין עצמי מכל הקניינים הגשמיים. ובעל כורחנו יש לנו להודות אשר זהו ההגדרה היחידה שאך אפשר להבין בעניין הממלכת כהנים הזו. כי לא תוכל לפרשה בדבר הקרבת קורבנות למזבח, כי לא ייתכן זה להיאמר על אומה כולה, כי מי יהיו המקריבים? וכן בעניין לקיחת מתנות הכהונה, מי יהיו הנותנים? וכן לפרשם על דבר הקדושה של הכוהנים, הלא כבר נאמר, וגוי קדוש, אלא בהכרח שכל המשמעות שבדבר אינו אלא רק במה שהשם הוא נחלתם, שנעדרים מכל גניין גשמי לעצמם, והיינו השיעור של ואהבת לרעך כמוך, הכולל כל התורה. ובמילות גוי קדוש, מתבטא כל צורת המתן שכר, שהיא הדבקות.